היי, בסרטון היום אני אתן סקירה קצרה על כל מיני טריקים איך לשנות את הקצב, אחר כך אני גם מלמד טריק שהוא לא מובן מאליו והוא מאוד מאוד שימושי. הטריק הראשון הוא פשוט לשנות את שם הסצנה, אפשר לשנות גם את המשקל וגם את הקצב. אם כרגע אנחנו ב-120, נלחץ פה ושיניתי את הקצב, לחיצה נוספת, גם המשקל השתנה. כמובן שגם ב-Ranger אני יכול לשנות בקלות את הקצב. כל מה שאני צריך לעשות זה לגשת לטמפו טרק, לצייר איזה קצב שבא לי, פשוט תקרו מעצמם. הטריק האמיתי שרציתי ללמד אתכם הוא בעצם איך לשנות את הקצב בהדרגה דרך הסשן ויו, שזה איפה שאנחנו נמצאים כרגע. בשביל לעשות את הדבר הזה, ב-PC צריך להשתמש בדבר שנקרא MIDI Yoke, שזה משהו שאפשר להוריד מהאינטרנט. ב-Mac זה נקרא IAC Driver, וזה נמצא ב-Mac, רק צריך להפעיל אותו. אחרי שמתקינים או מפעילים את הדבר הזה, צריך ללכת להגדרות, ותחת הלשונית של ה-MIDI, לוודא שה-MIDI Yoke Out, הטרק שלו דלוק, וב-MIDI Yoke In, שהרימוט שלו דולק. השלב הבא יהיה פשוט ליצור ערוץ מידי ולהגיד למידי שיצא דרך המידי יוק. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו שולחים מידי מהערוץ ואנחנו נקבל אותו בחזרה מהמחשב. אנחנו נהפוך את המחשב למעין קונטרולר בלי שבעצם יש לנו קונטרולר. הדבר הזה הוא פתח להמון המון דברים, והיום אנחנו נתרכז רק באיך לשנות את הקצב. השלב הבא יהיה ליצור פשוט קליפ, וברגע שאני אפעיל את הקליפ הזה, אתם יכולים לראות שכל הזמן נשלח כבר מידי מהמחשב. השלב הבא יהיה לגשת פשוט למעטפת של הקליפ, ולבחור איזה מידי קונטרולר שאני רוצה. אני שרירותי תבחר פשוט את האחרון לשם הנוחות. אני אצור פה מעין סוויפ כזה, כדי שנרגיש אותו יותר. אני אעשה שהוא יהיה 4 תיבות של סוויפ. עכשיו, אם אני עושה פליי, תוכלו לראות שכל הזמן שוב נשלח לי פה מידי החוצה, ופשוט מה שאני אעשה זה אני אפתח את המידי, את המיפוי המידי שלי, ואני פשוט אבחר את הטמפו. עכשיו, שימו לב שזה גם בחר לי את התיבה, אני אמחק את הקליפ הזה, ואני אגדיר לו שהקליפ יזוז בין, נגיד, 60 ל-160. עכשיו, אם נראה מה עשינו, זה נשמע ככה. בעצם הקצב משתנה ככל שהקליפ הזה עולה. וכמובן אפשר לשנות את הערך המינימלי והמקסימלי, זה פשוט מה שאני בחרתי. אפשר לעשות את זה הרבה יותר קיצוני, כמובן. נשחק פה קצת עם זה גם. זהו בגדול, אני מקווה שתמצאו לזה הרבה שימושים מעניינים ושימושיים וכיפים. זה הכל, תהנו.